תרבות המזרח, תרבות עתיקה המושכת צעירים מכל העולם, ביניהם ישראלים רבים המחפשים רוחניות ומשמעות. מילים כמו מדיטציה, טאי-צ'י, יוגה, נירוונה, דיקור סיני ועוד הולכות ונשמעות יותר ויותר בארצות המערביות וגם בישראל. כיצד ייתכן שישראלים כה רבים גילו את יהדותם והתחברו אליה דווקא לאחר שערכו השוואה בין חוכמות המזרח לבין החוכמה שבארון הספרים היהודי עתיק היומין? הרב זמיר כהן בהרצאתו המרתקת מציג את זו לעומת זו ומדריך את העוסק בחיפוש רוחני כיצד יוכל לממש את שאיפתו מהר יותר, גבוה יותר וחזק יותר. שלום וערב טוב. כאשר מתעסקים בחוכמות המזרח מול חוכמות היהדות, אין הכוונה לעסוק במשחקי כפיפות ידיים ילדותיים. מכיוון שלא זה העניין, מי יותר חזק, מי יותר חכם. אבל מכיוון שרואים כל כך הרבה צעירים בפרט שיוצאים למזרח ומחפשים את עצמם, מחפשים מילוי, מחפשים סיפוק, מחפשים רוחניות, אז ודאי שמן הראוי לברר וללבן האם באמת יש מה לעשות שם יחסית ליהדות, או שמא אפשר אצלנו לקבל את הכל וגם באיכות הרבה יותר טובה. לכן נפתח במדיטציה, מה שמקובל שם ומה שיש ביהדות, השקפת חיים בכלל, עיצוב האישיות, תיקון המידות, רפואה סינית, כפי שהזמן יאפשר לנו. אם נסכם את כל שיטות המדיטציה המקובלות במזרח וחדרו בשנים האחרונות לעולם המערבי, ניתן לחלק אותן לשתי קטגוריות עיקריות. הקטגוריה האחת אלה המדיטציות שנקראות בשם הכולל מדיטציה קשה. כלומר, אומרים לאדם, שב עם עצמך, תתרכז, במה? בשום דבר. אל תאפשר לשום מחשבה לחדור אליך למוח. כל מחשבה שמגיעה, תסלק אותה מיד. הם קוראים למדיטציה הזו בשם אפקט הראי. הראי, כל קרן אור שמגיע, מיד נשלח חזרה. אל תקלוט שום מחשבה. שב, רגוע, אל תחשוב על שום דבר. לזה הם קוראים מדיטציה קשה, מכיוון שגם הם מודים שזה לא בריא. הרי המוח בנוי כדי לחשוב, וכשאומרים לו אל תחשוב, זה לא בריא. אבל לאחר מכן, כשאתה קם, אתה יותר רגוע, יותר רפוי. אמנם הם לא בדיוק צודקים שהם טוענים שאתה לא חושב, הרי אתה חושב על זה שלא לחשוב. אבל בסדר, אל תחשוב על כלום, כלומר אל תיתן לשום נושא להטריד אותך באותה שעה. תרגע. הקטגוריה האחרת היא המדיטציה הרכה. כלומר, תתרכז, אבל בדבר אחד. תפעיל את המחשבה. אבל החשיבה צריכה להתרכז בדבר אחד. זה יכול להיות מנטרה מסוימת, מילים קבועות שאתה חוזר עליהן שוב ושוב ומתרכז רק בהן. זה יכול להיות כל דבר בעולם, פרח מסוים, הבוהן שלך או של מישהו אחר. תתרכז, תחשוב על דבר אחד, אל תתרכז בשום דבר אחר, לזה הם קוראים בשם אפקט המטטה. כלומר, על שם אותו נזיר בודהיסטי, ששאל את הגורו שלו, מה עליי לעשות כדי להגיע להרפיה, לאיזון, להרמוניה? אמר לו, עליך לצאת ליער למשך 3 ימים, למקום שרגל אדם לא דרכה בו. ושם קח איתך מטטה, ואתה אמור במשך 3 ימים לטטה את העלים שביער. באותם ימים אסור לך להתרכז בשום דבר, רק במטטה ובעלים. ואז כאשר תשוב לכאן, אתה תהיה רגוע, תהיה שלב, חיים חדשים וכן הלאה. אז זה נקרא אפקט המטטה. המציאות היא שכאשר האדם באמת מתרכז בדבר מסוים, לא מאפשר למוח שלו להיות מוטרד ממרוצת החיים, מהקשיים, מהצרות, יוצא מהשגרה, נרגע יותר. מה אומרת היהדות בעניין הזה? האם יש ליהדות מענה על מדיטציה? אז נראה באמת מה יש ביהדות, ואחר כך נבדוק האם יש כאן השוואה או העדפה, כל אחד כמובן יוכל להחליט לעצמו.
יש פסוק מפורסם שמופיע בתהילים, שאומר אותו דוד המלך על עצמו, כך הוא מעיד על עצמו, שיוויתי השם לנגדי תמיד. יש מכנים כיום את ההתבוננות הזאת, בשיוויתי השם לנגדי תמיד, יש מכנים אותה בשם מדיטציה קבלית. שם מודרני, אבל דוד המלך כמובן לא השתמש במילה מדיטציה, אבל הוא אומר, אני תמיד מרוכז בדבר אחד. שיוויתי השם, שם הוויה, י' אחר כך ה' ו' ה', לנגדי תמיד. מול עיניי, תמיד אני רואה את שם הוויה. כך אני נוהג, כך אני משתדל, מתאמץ. הארי הקדוש כותב בתחילת שער רוח הקודש, לא ספר שלם, שער רוח הקודש, בתחילת הספר הוא כותב, שאדם שישב ברוגע ויתרכז בשם הוויה, בארבע האותיות האלה של השיוויתי השם נגדי תמיד, אבל בשם הוויה, י' אחר כך ה' ו' ה', וינסה לצייר את ארבע האותיות האלה בצבע מסוים, זה לא תלוי בך, באיזה צבע תוכל לראות בדמיונך את שם הוויה. אתה יכול להחליט על צבע מסוים ולא תצליח אף פעם לראות, וזה משתנה מאדם לאדם. בהתאם לצבע שתראה את שם הוויה, אתה יכול לעמוד על רמתך הרוחנית. שם הוא כותב מגוון של צבעים, כידוע על פי הקבלה, יש משמעות גדולה לצבעים. גם העשר ספירות, בפרדס רימונים כתוב שכל ספירה יש לה צבע אחר. בכלל, כל הצבע בטבע יש לו משמעות גדולה על פי היסודות האלה. וכאן, כאשר האדם רואה את שם הוויה, כשהוא יושב ברוגע, בשלווה, עוצם את עיניו, מתרכז בשם הוויה, על פי הצבע אתה יכול לעמוד על רמתך הרוחנית, שם הוא כותב צבע זהב, משמעותו כך, אדום כך, לבן כך, וכן הלאה. דוד המלך, שהיה מורגל בשיוויתי השם לנגדי תמיד, לעתים, בזמנים קשים ביותר, הוא פורץ בשירה, תופעה מאוד מוזרה שקשה מאוד למצוא לה אח ורע אצל אדם מן השורה. בזמנים קשים, האדם בדרך כלל בעצבות, לפעמים אפילו בדיכאונות, קשה לו. יש מזמור ידוע, מזמור לדוד, השם רואי לא יחסר. בנאות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינהלני. בהמשך הוא אומר, גם כי אלך בגי צל מוות לא יררה. על איזה גי צל מוות הוא מדבר? אומרים חז"ל במדרש שאת המזמור הזה חיבר דוד המלך בשעה שהיה נרדף על ידי שאול, לא כאשר ישב על כיסא מלכותו. ושאול המלך ידע שזה שעתיד לרשת אותו, היה רודף אחריו ומבקש להורגו. כמו שבתהילים יש כמה מזמורים כאלה, כשרדפו אחריו, בתנ"ך מסופר, שהיה בורח ממקום למקום. והנה בין ההרים בלילות, הוא מסתובב, רץ, בורח, ולא שמחבל רודף אחריו, עוד אולי בסלולרי הוא יתקשר ויזמין את המשטרה. החוק, המלך רודף אחריו עם הצבא ורוצה להרוג אותו, לילה. דוד רץ בין ההרים, פתאום פותח בשירה. מזמור לדוד. זמר, בלשון הקודש, הוא יותר משיר. שיר, שעמם לאדם לפעמים, בא לו לשיר, אז הוא שר, או כולם שרים, הוא מצטרף לשירה. זמר, זה יותר משיר. זה פורץ מהלב, הוא מזמר, זה בא מבפנים. מזמור לדוד. מה קרה דוד? מה אתה כל כך מאושר? רוצים להרוג אותך. הוא אומר, אני לא דואג, השם רואי. אני כמו כבש, מה אני מבין? יש לי רואה. אם הוא הרואה שלי, אז לא יחסר, לא חסר לי כלום. כי אני יודע שהרואה הזה בנאות דשא ירביצני, לא לשון הרבצה במכות, אלא ירביצני, מרביצים את הצון בנאות דשא שישבו וינוחו ויוכלו מאכלים מזינים וטובים. על מי מנוחות ינהלני, הוא יוביל אותי למקומות טובים של מי מנוחות. בהמשך הוא אומר, גם כי אלך בגי צל מוות, לא יררה. אני הולך בגי בין הערים שם. צל מוות, חושך, פחד, אני לא מפחד מרע. למה? כי אתה עימדי. מה שיקרה זה לטובה. שבטך ומשענתך, המה ינחמוני. השבט והמשענת, שניהם מקלות. אבל יש הבדל. בשבט מקים, ועל המשענת נשענים. אומר דוד, אותו המקל שאתה מכה אותי, זה המקל שאני נשען עליו. לא יררה, כי אתה עימדי. שבטך ומשענתך, המה ינחמוני. הנחמה שלי גם מהמכות שאני מקבל. כי אני יודע מי נותן לי אותם. ואני יודע שהוא אוהב אותי, כמו שהוא אוהב כל אדם שהוא ברר, את תכלית הבריאה להטיב לבריאות. ואם יש סבל ואיסורים, או שזה נועד לנקות את האדם, או לרומם אותו לגבעים שאולי לא היה מגיע עליהם, אלמלא אותם איסורים. לפעמים האיסורים מוציאים את האדם מהשגרה של הכסף והחומר, פתאום הוא מגלה יש עולם רוחני, פנימי יותר, הרבה מעידים על עצמם. לכאן הגעתי מהרצאה אחרת בקריית שמואל, ומישהי שם סיפרה לי שהיא מודה לאלוקים על ההתקף לב שהיא קיבלה לאחרונה. מודה. למה? היא אומרת פתאום, זה הכניס לי את כל החיים בפרופורציה.
פחות חומר, יותר רוח, אני מתמקדת יותר בדברים חשובים, היא מודה לאלוקים שעשה לה את הפסק זמן. אבל זוהי גדולה. כשאדם יראה את הטוב שבבעיה, זוהי גדולה של אדם. ואומר דוד המלך, אני שר, גם על זה ששאול רודף אחריי, אני שר, אני מזמר, כי אני יודע שזה ודאי לטובתי. איזה אדם יכול להגיע לגבהים כאלה? זה אדם שאין לו צרות בחיים. אדם כזה אין לו צרות. כלפי חוץ, כלפי הסביבה, הוא סובל קשות, אבל זה אדם הכי מאושר בעולם. הוא יודע שהכל לטובתי, מי שנותן לי אוהב אותי, אני רואה אותו תמיד מול העיניים, לא אותו כי אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, אבל שיוויתי השם לנגדי תמיד, בכל התמודדות, בכל שאלה, בכל מצוקה, אני שואל את עצמי, מה רצון האלוקים ממני? במקום העבודה, זרקו משפט מעליב, איך אתייחס? בא לי להתפרץ ולהגיב, ברחוב, בתור, לא חשוב איפה. אבל אני שואל את עצמי, מה רצון השם ממני? שיוויתי השם לנגדי תמיד, איך הוא היה רוצה שאני אתנהג כעת? האם רצון הבורא שאני אתפרץ וארחיב את מעגל הריב, או שרצונו שאתגבר ואתמודד ואבליג, לפעמים רצון השם שתגיב. השאלה איך? כי זה לא נכון גם לומר שרצון השם שהאדם תמיד יהיה כאסקופה נדרסת. הרמב״ם כותב שדרך הנכונה, שביל הזהב, דרך האמצע, לא יהיה אדם פזרן ולא יהיה קמצן, אלא נדיב. לא יהיה עצוב ולא יהיה מתהולל, אלא שמח. כלומר, הקיצוניות לכל הצדדים היא לא טובה. אומר הרמב״ם, הדרך הנכונה, שביל האמצע, תדע למזג בין שניהם. כאשר מעליבים אדם, רומסים אותו, צריך לדעת את הגבולות. לפעמים הוא צריך גם לומר עד כאן, ולהעמיד את הדברים על מקומם. אבל גם אז תמיד צריך להפעיל את החשיבה איך לעשות את זה. איך בדיוק לנהוג כדי לפתור את הבעיה, בלי להרחיב את המעגל של הריב והכעסים, כמובן שהאיזון כאן הוא מאוד עדין. גם בחינוך ילדים, אדם שמכה ילד מתוך זעם והתפרצות, כותב הרב אולבה, שיבדוק אותו אדם את עצמו, האם הוא מתכוון לחנך או להתנקם. והוא כותב, אני יודע שהמילים האלה קשות, לומר שאבא מתנקם בבן, מילים קשות. אבל הוא אומר, אם אתה מכה מכיוון שאתה רוצה לפרוק את העצבים שלך, אז יש כאן נקמה, הוא לא שמע בקולך, אתה כועס, אתה פורק עליו את העצבים. כי אם זה היה בא מהשכל, מההיגיון, אז היית חושב, איך אני מגיע לתוצאה הראויה? איך אני מביא את הילד למצב של חנוך לנער על פי דרכו בהתאם לאופיו, והתוצאה תהיה גם כי יזקין לו יסור ממנה, שהוא יקנה ויפנים את הדברים, ולא רק עכשיו מתוך פחד הוא יעשה את מה שאני רוצה, אבל כשאני לא רואה הוא יעשה את ההפך הגמור. כמו שכותב הרב אולבה, שילד דומה לקפיץ, ככל שאתה דורך אותו יותר, כך ברגע שתשחרר הוא יעוף יותר לגובה. צריך לדעת את האיזון הנכון בין הדברים. זהו שביל הזהב, דרך המלך, שמכנה הרמב״ם, שאדם צריך לקחת לעצמו. כשאדם רואה מול עיניו את השיוויתי השם לנגדי תמיד, אז תמיד הקו המנחה אצלו בחיים, מה רצון השם ממני, מה רצון הבורא שאתנהג כעת. זה אותו דוד שעם כל הצרות שלו, אפשר לראות במזמורי תהילים, אגב תהילים זה אחד הספרים הכי נפלאים, שהאדם מן השורה קורא, והוא מרגיש כאילו הוא חיבר את המילים, הוא מתמזג עם המילים, הוא מזדהה איתם, הוא מרגיש כאילו זה השיר שלי. ואז הוא אומר את המילים האלה מעומק הלב, ומתחבר לאותה אווירה נפלאה שדוד הגיע אליה על ידי הרוח הרוחנית, רוח הקודש הגבוהה שהייתה בתוכו. זה דוד שהולך ואומר, נהרות עמך וקף, יחד ערים ירננו. אם יבוא אדם כאן כעת לפנינו ויאמר, בדרך להרצאה, ראיתי את ההרים מוחאים כפיים ואת הנהרות שרים ורוקדים, אנחנו נאמר שהאדם הזה לא נורמלי. אבל דוד המלך ראה את זה, מה פירוש ראה? לא פיזית. אבל התחושות הפנימיות של השמחה, של החדווה, הוא הולך והוא רואה את כל הבריאה רוקדת ושרה מסביב. הוא רוצה להתמזג עם כל ההוויה הזאת, עם כל הבריאה, עם כל היופי, יש לו צרות, אבל זה שום דבר. הוא באטמוספירה אחרת לגמרי. את אותם שפגעו בו, העליבו אותו, הוא מסתכל עליהם ברחמים. האדם הזה עדיין לא יודע איך צריך להתנהג, הוא לא יורד לקטנוניות, לרמה הרדודה הזו. זה היסוד של השיוויתי השם לנגדי תמיד. כשאדם רואה את שם הוויה לנגד עיניו, מבלי להיכנס כעת לדברי הארי שהשם הוויה זה עניין רוחני ומה שזה עושה לאדם, אבל אפילו מהפן היותר פשוט של החיים הפשוטים, של היום יום, איך להתמודד עם כל מיני מצבים. כשננסה להשוות את אותו שמתרכז במטטה ובעלים, לעומת האדם שמתרכז בשמו של מי שברא את העולם, בשם הוויה, אז רואים את ההבדל הגדול. באמת, יש נקודה שהרבה עורכים מדיטציות ולא שמים לב לנקודה הזו. אבל שמעתי מכמה מהם שהתחזקו ביהדות, במצוות, אז אחד הדברים המרכזיים שהם מציינים, מה גרם להם לשינוי הגדול? הרי הם תמיד חיפשו רוחניות.
ולפעמים היו צריכים להגיע להודו כדי לחזור לישראל ולגלות שם בהודו שיש בורא לעולם. יש פתגם כזה, מהודו להודו להשם כי טוב. יש הרבה שעוברים את התהליך הזה. קובי, טיול שני שלי בהודו. מה גרם לי להגיע פעם ראשונה להודו? זה היה משהו כמו טיול של החבר'ה כזה. כל הסיפור הזה של הדת נורא נורא מתחזק פה לדעתי. יש פה הרבה אנשים שמתחזקים בתהליך הרוחני שלהם בהודו. אבל מדוע הם ערכו את השינוי? רובם מציינים את העובדה ששם הכל טוב ויפה באותה שעה, באותו רגע. אתה עורך את המדיטציה, אתה מגיע לגבהים, אתה מרגיש טוב. אבל ברגע שאתה חוזר ליום יום, אז חזרת שוב ליום יום. אז יש לך קצת את הרוגע אחר כך, כי היית במדיטציה, אבל אתה לא השתנית, לא הפכת להיות אדם אחר. לעומת זאת, כשאדם לוקח לעצמו את ההדרכה הזו של ההתבוננות בשם הוויה, את ההתבוננות בכך, גם אם הוא לא עד כדי ברמה כזו של דוד, שרואה תמיד את ארבע האותיות האלה של שמו של בורא העולם מול עיניו, הוא הולך ורואה מול עיניו, זו עבודה גדולה להגיע לדרגה כזו. אבל אפילו ההתבוננות הפשוטה, בכל התמודדות, הוא מעלה בדעתו, שיוויתי השם נגדי תמיד, מה רצון השם ממני? איך הוא רוצה שאני אתנהג כעת? זה דבר שיכול להביא את האדם לשלווה, לרוגע, לשלום בית. שלום בית. לחינוך ילדים כראוי, להתמודדות במקום העבודה, תיקון המידות, עיצוב האישיות, הכל ברמה אחרת לגמרי. בפרט אם האדם הזה גם קובע עיתים לתורה ומקבל את ההדרכה המעשית, פרקי אבות למשל, ספר נפלא, שבמשפטים קצרים וחכמים, נותן לאדם הרבה עומק, הרבה תבונה, הרבה הנהגה. יש מקומות שאדם נבוך, איך עדיף לעשות, כך או כך? האם זה נכון לעשות כך? אבל כשהוא לומד את ההדרכה של המשפטים החכמים והקצרים האלה, הרי הוא לוקח לעצמו לחיים. סטודנט לפילוסופיה סיפר לי באחת ההרצאות שתוך כדי הלימודים הוא הופנה ללמוד פרקי אבות. והוא אומר, לראשונה הופתעתי לראות שכל המשפטים הכי חכמים ששמעתי בכל ימי חיי והתחברתי עליהם ואהבתי אותם ולא ידעתי את מקורם, כל אלה מקורם בפרקי אבות. זהו גיבור הכובש את יצרו. לא זה שמכניס מכות לכולם ומקבל מדליית זהב. שיתמודד מול פיל או לוויתן, יראה אותו. אז מה זה אומר? שהפיל והלוויתן חשובים יותר ממנו? גיבור אמיתי, הכובש את יצרו, בא לי לעשות ואני לא עושה, כי כך ראוי, כי כך צריך, כי כך נכון. זוהי גבורה אמיתית. מלך, אגב, ההגדרה של מלך על פי תורת הסוד, זה הראשי תיבות, מוח, לב, כבד. המוח, מקום המחשבות. הלב, מקום הרגשות. הכבד, מקום התאוות. תאוות האכילה, תאוות המינים. כשאדם שמח הוא מרגיש את זה בלב, ליבו מתרחב, עצוב, ליבו מתכווץ, כועס, ליבו רותח, מתגאה, ליבו מתרומם. הרגשות בלב, לא שהאיבר השרירי הזה יכול להרגיש, למת גם יש לב, הוא לא מרגיש כלום. אבל הרוח ששוכנת בלב, והנפש שוכנת בכבד, והנשמה שוכנת במוח, היא אחראית על החשיבה, לכן האדם אף פעם לא חושב בלב ולא מתרגש בשכל, במוח. מלך זהו האדם שעל פי הסדר, גם רואים שבגוף האדם זה הדירוג. המוח מעל הכל, כלומר להשליט את החשיבה על הרגשות ואת שניהם יחד על התאוות. זה היסוד של וידעת היום והשבותה אל לבביך כי השם הוא האלוקים, כמו שנאמר בפסוק. שילוב של רגשות ושכל, חשיבה, שניהם יחד מביאים את האדם לשלמות הרוחנית שלו, כששניהם יחד שולטים על התאוות. אז כשאדם רואה את המשפטים היפים והחכמים ולוקח אותם כהדרכה לחיים, איזה הוא עשיר, השמח בחלקו, איזה הוא מכובד, המכבד את הבריות, לא זה שכולם מכבדים אותו. זה יכול להיות זמני, מכבדים אותו כי הוא חבר כנסת. ברגע שלא יהיה חבר כנסת, לא יסתכלו עליו. אז זה לא אדם שמכובד מצד עצמו,
איזה הוא מכובד. הוא עצמו מצד האישיות שלו. ייתכן שיהיה חבר כנסת שהוא גם אדם שכל כולו נתינה. אז יכבדו אותו לא בגלל התפקיד שלו, אלא בגלל האישיות שבו. איזה הוא מכובד המכבד את הבריות. כך משפטים קצרים וחכמים שנמצאים שם. אגב, גם במזרח יש הרבה חוכמה. אי אפשר להתכחש לכך. יש הרבה חוכמה. יש למשל ספר שנקרא חוכמת קונפונציוס. הוא נחשב גדול חכמי סין של כל הדורות. זה השם האירופאי שלו. השם הסיני קונג פוצה, זה השם הסיני המקורי. ישבתי לקרוא, לראות את חוכמתו. תרגמו לאנגלית ומאנגלית לעברית בשפה מאוד קרובה לשפת המשנה. המתרגמים השתדלו לדמות את השפה לשפת המשנה. ובאמת רואים אדם חכם. הוא נחשב גדול חכמי סין של כל הדורות. הסינים יושבים ומתרפקים על החוכמה של האדם הזה. ובאמת יש שם חוכמה. אבל כאשר משווים בין דבריו לבין דברי אבותינו ורבותינו מלפני אלפי שנים, דברים שקובצו בפרקי אבות, פרקי אבות נקראים כך, מכיוון שקיבצו שם הרבה ממרות שנאמרו במשך דורות רבים, אבות שמסרו לבניהם מדור לדור, הרי המשנה שם מתחילה, פרקי אבות זו עם מסכת, אחת מהמסכתות בשס, שם כתוב, משה קיבל תורה מסיני, ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים לנביאים, אלה הזקנים שהנהיגו את ישראל לאחר מות יהושע, כמו שכתוב בספר שופטים, וזקנים לנביאים, ונביאים מסרו על אנשי כנסת הגדולה, שהם היו כבר בזמן בית שני, ואז מתחילים את כל הסדר של חכמי הדורות מאנשי כנסת הגדולה והלאה, עד חתימת המשנה. כשקונפונציוס מתייחס לאדם שאין לו כסף, אבל הוא שמח בחלקו, הוא כותב כך, אשרי העני ששמח בחלקו. משפט יפה. הוא אומר לאדם, אפילו שאתה עני, אשריך אם אתה שמח בחלקך. אז כך זה מתורגם שם, אשרי העני ששמח בחלקו. כשנשווה את המשפט הזה לפרקי אבות, מה חז"ל אומרים על אותו עניין? איזה הוא עשיר השמח בחלקו. כלומר, אם נתבונן בעומק, נראה את ההבדל הגדול. חז"ל אומרים שאם אתה שמח בחלקך, אתה כבר לא עני. זה לא נכון לומר, אשרי העני ששמח בחלקו. אם אתה שמח בחלקך, אז אתה מלא. ואם אתה מלא, אתה עשיר. הוכחה פשוטה, יכול להיות אדם עם חיסכון בבנק של 50,000 דולר, יש לו 50,000 דולר, עומדים סתם בחשבון, יש לו דירה, רכב, הוא מסודר. 50,000 דולר בחשבון. יש לו שכן שגומר את החודש בצורה סבירה, אין לו חסכונות. והנה אותו עשיר, כן, לצורך העניין נקרא לו כך, שיש לו 50,000 דולר, הרי יחסית זה העשיר, נכון? יום אחד הוא יושב לפגישת עסקים עם אדם אחר, ולאותו אדם יש יכטה פרטית, יש לו גם מטוס ואי, ומיליארדים, הוא חוזר הביתה ולא נרדם כל הלילה. הוא אכול, למה אני כזה מסכן? רק 50,000 דולר, תראה את ההוא, רק היכטה שלו כמה שווה. והשכן שלו, אותו אדם שבקושי גומר את החודש, באותו היום חוזר הביתה ואומר לי, שתת, לא תאמיני. בדקתי את החשבון, החודש הזה נשארנו עם 1,000 שקל יתרה. לא כמו כל חודש, ואוכלים ארוחת ערב ומחייכים ומאושרים, והולכים לישון בשמחה. מי הוא העשיר האמיתי? מי הוא האדם שבאמת, הרי כל הכסף, מה המטרה של הכסף? שאדם ירגיש טוב. אם זה יש לו הרבה כסף ומרגיש עם זה רע, וזה יש לו פחות, אבל מרגיש עם זה טוב, הוא מאושר, ישן טוב, אוכל טוב, רגוע, זה העשיר האמיתי. כלומר, חז"ל מלמדים אותנו שזה לא נכון לומר שאשרי העני ששמח בחלקו. כי אם הוא שמח בחלקו, אתה לא יכול לקרוא לו עני. ויותר מזה, לא רק שהוא מוגדר עשיר, אלא הוא העשיר האמיתי. איזה הוא עשיר? למי אפשר לתת את השם עשיר? רק לשמח בחלקו. כלומר, גם כשמשווים את דברי החוכמה כאן מול שם, רואים את העומק, אף על פי שגם שם, זה גם נכון. זה חינוך טוב, לומר לאדם, תהיה שמח, אפילו שאתה עני, תשמח בחלקך. אבל חז"ל אומרים שההסתכלות הרבה יותר נכונה, הרבה יותר אמיתית, ויש עוד הרבה דוגמאות כאלה, מלבד כל הפולחן של העבודה זרה שנמצא שם בספר, שהוא מטיף לכל מיני דברים שכמובן כל בר דעת מבין שהם לא שייכים בכלל.